כ-300,000 ניצולי שואה עדיין בין החיים. קיים חלון הזדמנויות קטן כדי לאפשר להם למצוא קרובי משפחה וחברים עדיין מתקופת השואה. בימים האלו מגיעה עזרה ממקום לא צפוי, מכללת אפקה להנדסה בתל אביב, היא יזמה פרויקט בו ילדים בבתי ספר מכל רחבי הארץ עוזרים לניצולים למצוא את קרוביהם בעזרת האינטרנט. הנה כתבתה של אלה ארנוי. זו אחותי הקטנה, גודקה, וזו אבא שלי. תולה ניצולת שואה לא יודעת מה עלה בגורלה של גודקה, אחותה הקטנה. גודקה ככל הנראה נרצחה על ידי הנאצים. אם זה נכון, מקום גופתה לא ידוע. הלוואי אמן שימצאו, אבל אני אהיה הכי מאושרת בעולם. כמו תולה, ניצולי שואה רבים רוצים לדעת מה עלה בגורל יקיריהם, ולבדוק אם אי שם בקצה העולם, או אולי אפילו כאן בישראל, הם יוכלו למצוא קרוב משפחה או חבר אבוד. דווקא עכשיו, יותר מ-60 שנה אחרי, באמצעות האינטרנט, לחלקם יש סיכוי להגשים את החלום לפני שיהיה מאוחר מדי. הטכנולוגיה התפתחה ונוצרו מאגרים ונוצרו יכולות שמאפשרות העברת מידע ממקום למקום במהירות עצומה ולשתף מידע. זאת אומרת, אם למישהו יש פיסת מידע בבואנוס איירס, האפשרות להתקן אחד את השני היא מיידית. הילדים נכנסים למסנג'ר, ל-ICQ, מעבירים תמונות מאחד לשני, מעבירים תמונה מאחד לשני, ותוך שניות כולם יודעים על כולם. מכללת אפק להנדסה החליטה לגשר בין זיכרונות הניצולים למאגרי המידע הבלתי נדלים באינטרנט, באמצעות תלמידים מבתי ספר שונים. כל תלמיד מתחקר ניצול שואה ומעלה את המידע באינטרנט, כך הוא מאפשר לאחרים למצוא אותו. לאחר מכן הוא פונה למאגרי מידע לחפש את קרוביו של הניצול. בהקלדה פשוטה של שם משפחה, למשל, ועיר, במקרה הזה העיר או העיירה לסקו, מיד המאגר מגיב עם 9 אנשים שעונים בדיוק לתיאור הזה. מאמי, את לא רואה פה מנורה? הנה, זה יותר כאילו מעבודה, ממבחן, זה משהו בשביל עצמי. זה כאילו יותר בשביל הציון, זה משהו בשבילי, משהו שישאר איתי כאילו תמיד. אולי צריכים להאמין שזה יכול להיות, כי אז לא היה אינטרנט ואחרי המלחמה גם לא היה. עכשיו יש דבר חדש, העולם מתקדם. בינתיים הצליחו מספר תלמידים לאתר קרובים של ניצולים, אך גם אם זה לא תמיד מצליח, בזכות העבודה המשותפת, נחשפים צעירי הדור השלישי לשואה. שגש. ניצולי שואה רבים.